טוב, אני בשוק. כמות האנשים שהצלחתי להעיר כל כך מוקדם. תודה שבאתם. אני כמו שנטלי אמרה, אני בדרך כלל לא מדברת על הדברים שאני עושה, יותר מזה, כשאני מציגה עבודות ואנשים באים לדבר איתי ושואלים אותי, אז מה, בואי ספרי לנו על העבודה, ספרי לנו מה עומד מאחורי זה. אין דבר שיותר מקפיא אותי, מלחיץ אותי ומבריח אותי ישר הכי רחוק מהעבודה שלי שאפשר. באמת מהשאלות האלה, כי אני חושבת שהמפגש שלי עם אומנות הוא בדיוק במקום הזה שאני לא יכולה לדבר, שאין לי בעצם את הכלים או את המילים לשים על הדבר הזה ולבאר אותו לעולם, בגלל זה יש את הדימויים. וכשנטלי התקשרה, אני זוכרת ש... היא מסבירה לי וזה, ואתה צריך לדבר 20 דקות, והמוח שלי אומר, לא, זה לא, לא. אין מצב, אתה מותי מפחד, אתה סיפה הדיחות. ואז היא אומרת לי, כן, וזה, והנושא החודש הוא מוות. ואז אני כזה, אוקיי, מוות, זה טוב לי. במוות אני מרגישה בנוח. וזה באמת נכון, המערכת יחסים שלי עם מוות היא מערכת יחסים שארוכה בערך כמוני. אני זוכרת עצמי בתור ילדה נורא נורא קטנה, אני חושבת שהייתי בת 6 בערך, שוכבת במיטה של ההורים, עוצמת את העיניים ומנסה להבין מה זה אומר להיות לא חי, לא לחדול, לא להיות. וזה נשמע נורא נורא מורבידי, אבל אולי זה מתחבר באמת למה שאת אמרת, שזה היה איזה מין ניסיון לפרש את החיים ולהבין מה זה הכאוס הזה שאנחנו בעצם כל הזמן מתנהלים בו, ואנחנו נורא נורא מתאמצים כל הזמן לשים את זה בתיקיות, לשים את זה במגירות, להצליח לנהל את עצמנו בתוך הדבר הזה. ואני זוכרת שעשיתי רשימה, אמרתי, אוקיי, אני אעצום את העיניים, זה לא לראות. אני אנסה לא לחשוב, זה לא אומר לא לחשוב. אני אנסה לא לזוז, זה לא אומר לא לזוז, אני אנסה לא לנשום, וזה לא אומר לא לנשום. והבנתי שכמה שהרשימה שלי באמת מתארכת של דברים שהם לא עולמות, אני בעצם לא מצליחה להתקרב בכלל לגרעין הזה של מה זה מוות, והפחד המטורף הזה של לא להיות, ומה זה אומר, אני זוכרת שניסיתי לחלוק את זה, שניסיתי באמת לדבר על זה עם אמא שלי, והמבט הזה על הפנים שלה של אני לא, אני אוהבת אותך, אני יכולה להכיל אותך, אבל אני ממש לא יכולה לעזור לך. באיזשהו שלב אתה מבין שמוות זה איזשהו שבר, הכל נורא יציב עד שאתה באמת מבין שאתה עומד למות באיזשהו שלב, מתישהו זה יקרה, ונפארת שם איזושהי מין תהום נורא נורא עמוקה שאנחנו כל הזמן עסוקים בללכת מסביבה. הדוגמה שחשבתי להביא לכם באמת, שאני נורא התחברתי לה, זה דוגמה ממאמר של ביאליק שאני קראתי כשהייתי בתיכון. אגב, גם העיסוק הזה מוות המשיך בתיכון, חברות שלי פה, יש פה עדות, שכשאני הייתי בתיכון, אחד התחביבים שלי היה למשל לאסוף תמונות של כל מיני דברים מורבידים, קשים, כל מיני איורים אנטומיים של ימי הביניים, כל מיני... הייתי משדלת את סבא שלי להתקשר לחנויות של... חנויות מקצועיות של ספרי רפואה ולהזמין לי כל מיני ספרים על מומים מולדים, דברים קשים. גונבת ספרים מהספר, לא, זה היו... לא, אולי עדיף לא, לא משנה, נמחק כזה מהקלטה. זאת אומרת, העיסוק הזה, הלחפש באמת איך אני מתקרבת לזה, היה דבר שליווה אותי הרבה זמן. גם אני בתיכון רציתי להיות פתולוגית, הייתי בטוחה שאני אהיה רופאה. באיזשהו שלב התקדמתי גם להיות פתולוגית, התקדמתי להיות פלסטיקאית משחזרת שמתמחה במומים מולדים בילדים. הייתי חזק בעניין הזה. ולמזלי ולמזל העולם, הבנתי שכנראה, אם אני הולכת להיות רופאה, כדאי שהעניין שלי יהיה להציל אנשים, ולא בדברים ש... כן. בכל מקרה, אז ביאליק
אז זה מאמר שממש שינה לי את החיים. הוא דווקא מדבר על שפה, הוא לא מדבר לא על אומנות ולא על מוות, אבל הוא מדבר על איך שאנחנו באמת משתמשים בשפה, שאנחנו חושבים, אנחנו מספרים לעצמנו איזה מין סיפור ששפה היא בעצם איזה כלי לבאר את המציאות, שאנחנו משתמשים בשפה כדי לתקשר אחד עם השני, כדי לתקשר עם העולם, וביאליק בעצם אומר שבשפה יש גם מכשול מאוד מאוד גדול, ובעצם שפה היא סוג של מין כיסוי או חוצץ בינינו לבין המציאות, והוא נותן דוגמה מאוד מאוד יפה, הוא מתאר אנשים שהם אנשי פרוזה, אנשים שלא מתעסקים בשירה, בתור אנשים שהולכים על מין אגם כזה קפוא, והם לגמרי מתעלמים מזה שמתחת לאגם הזה, מתחת למין מעטה נורא נורא דק של קרח, יש מים עמוקים, קפואים, מאיימים, שחורים, שנמצאים שם כל הזמן. באמת אנחנו כל היום מדברים, אנחנו כל היום משתמשים בשפה. אנחנו באמת עושים את זה גם הרבה בהקשר של מוות, גם כל ההתקסים שאנחנו עושים של לשבת שבעה. וגם אנחנו עולים לקבר, אנחנו ישר מדברים, אנחנו מקריאים, יש קדיש, אנחנו שמים מילים על המצבה, אנחנו עושים הכל כדי בעצם להצליח כל הזמן לשים את זה באיזשהו תחום שהוא אפשר לנהל אותו ואפשר להתייחס אליו ולא להתייחס לכאוס הזה, לתוהו ובוהו. והוא מתאר את האנשים שמתעסקים בשירה, הפואטיקנים, בתור אנשים שהולכים על האגם הקפוא הזה, אבל הם הולכים עליו בזמן שהוא מפשיר, והם כל הזמן צריכים לקפץ בין קרחון לקרחון, והם כל הזמן מסתכלים בעצם על הסדק והשברים, והם מודעים למים העמוקים האלו, והם משתמשים בשפה בצורה ש... תעורר אותנו גם למקום הזה. אני זוכרת כמה זה היה משמעותי בשבילי, זה נורא ריגש אותי, ואני חושבת שבכלל באומנות אנחנו מנסים לעשות את זה הרבה, גם הרבה פעמים בצורה מאוד מאוד לא מודעת, לנסות לגעת ולא לגעת בנושא הזה של מוות, גם אם זה בצורה נורא עקיפה, זאת אומרת, זה לא חייב להיות עבודה שעוסקת באופן ישיר במוות, אבל הרעיון הזה באמת, שנייה לגעת בכאוס, וזה גם מה שאני מנסה לעשות, שואפת לעשות בעבודות שלי. זו עבודת אמנות הראשונה שעשיתי. אתם מסתכלים על תפוח מבשר. זו הסדרה, זו ההתחלה בעצם של הסדרה שבזכותה אני חושבת, אני הכי מוכרת, הכי מזוהה איתי. מה שקרה פה בעצם זה שקראתי עוד מאמר, שבעצם מדבר על זה שלפני מיליון שנה, האדם הקדמון התחיל לאכול בשר, והבשר היה הדבר שבעצם הוביל את ההתפתחות האבולוציונית שלו, שפתאום בגלל שהיה עלייה בחלבוני ודיאטה שהיא יותר עשירה, אנחנו בעצם הצלחנו, המוח שלנו הצליח לגדול, וחשבתי לעצמי, מה עם הסיפור התנכי, מה עם עץ הדעת, לא באמת היה עץ, ואם התפוח לא באמת היה תפוח, מה אם התפוח הזה בעצם היה בשר, היה סטייק. וזו המחשבה שהובילה באמת לתחילת הסדרה הזו. עכשיו, לפני שאני אדבר על הסדרה, זה שקופית בשבילי, לא בשבילכם, כדי שאני לא אשכח. לפני שאני אדבר על הסדרה, אני רציתי להגיד במילה, גם להסביר את השם. השם של הסדרה הוא Very Still Life, שנגזר מתוך Still Life, שזה טבע דומם, זה ז'אנר באומנות. וזה ז'אנר מאוד מעניין, אני לא אכנס לזה, אני לגמרי קטונתי, זה עולם ולא. אבל מה שמעניין הוא שאומנים התחילו בעצם להכניס סמליות לתוך החפצים שהם ציירו, ובעצם לדבר על הוואניטס, מומנטו מורי, לדבר על האבל הבלים הזה, על זה שאנחנו בעצם נורא נורא זמניים פה, ושכל הדברים האלו שאנחנו עושים הם, שוב, הם איזה מין דרך להתחמק כזה ולזגזג, מההכרה הזו שאנחנו באמת לא נצחים. אז זה אחת ההשראות באמת לסדרה.
אני בעצם... אמא שלי, כשהיא ראתה את הסדרה הזו, היא תמיד אומרת לי את זה, אבל פה זה היה ממש בולט. פעם ראשונה שהצגתי את העבודות, היא אמרה לי, אוי, שרוני, זה כל כך יפה, אבל... אבל למה זה צריך להיות מבשר? למה שלא תעשי דברים יפים? לא, זה יפה, אבל... כזה. אז באמת, אני פה פשוט אריץ קצת שקופיות. באמת הנושא הזה של הדחייה משיכה הוא מקום שמאוד מאוד מעניין אותי. עוד... אבל למה זה לא? למה שיניים? אז המקום הזה בין המשיכה והדחייה, בין משהו שהוא אמור להיות רך ואכיל, לבין משהו שהוא קשה, בין חי למת, אני חושבת שזה הסדק שאני מצאתי, שאני נורא נמשכת אליו, ואני גם נורא רוצה שהצופים יצליחו לחוות אותו, אותו רגע של אי-וודאות, שאתה מרגיש שהקרקע כזה קצת נשמטת לך מתחת לרגליים, ואתה מסתכל על דבר שאתה לא לגמרי מצליח להבין אותו. ובאמת הרגע הזה, שאין בו מילים, הוא הרגע שיש לנו את הקשר הבלתי אמצעי הזה, בעצם עם הקיום, עם הבריאה, עם התוהו, איך שאנחנו נבחר להסתכל על זה. אותי הדימויים האלה נורא מנחמים, אני יודעת שיש הרבה שזה נורא קשה להם, אבל אני חושבת שהסיבה שאני יוצרת אותם, הם באמת כי הם אצלי יוצרים נחת, יש ציטוט שאני מאוד אוהבת שאומר שאומנות אמורה להשקיט את המוח הטרוד ולהטריד את המוח, את הלב, את הלב השקט, נכון? אז אני נורא התחברתי לזה. הנה, זה חניכיי מקרוב. עכשיו, גם בכל הסיפור הזה של טבע דומם, וואניטס נכנס גם עוד עולם, העולם הזה של הנצרות, וזה משהו שאני ידעתי בדיעבד, אני לא ידעתי שעשיתי אותו, שלמשל השושן הצחור הוא סמל למריה הקדושה, והרבה פעמים הוא נכנס בכל מיני דימויים שמדברים על הבשורה. מה זה עשו? אז החומר באמת שאני עובדת איתו נקרא חימר פולימרי, שאנחנו מכירים אותו יותר בשם הגנרי של אופימו. שזה גם סיפור מצחיק, כך התחלתי להתעסק איתו. אני אמרתי לאבא שלי שהוא שף, שזה גם מחבר איפשהו לעולם הזה של אוכל ופירות ובשר. אמרתי לו, שבועיים לפני שהתחלתי את שמקר, למדתי עיצוב טקסטיל, אמרתי לו, תקשיב, אני בדיוק חזרתי מאירופה עם חברה שגם נמצאת פה איפשהו. אז נסענו לסקוטלנד וראינו שם פעם ראשונה את העניין הזה של הקאפקייק, זה היה עוד לפני שזה הגיע לארץ, ואני חזרתי ואמרתי, אין מצב, אני רוצה מאפייה, אני הולכת לפתוח מאפייה של קאפקייקס, זה הולך לשנות את הנוף הישראלי לחלוטין, ואמרתי את זה לאבא שלי, והוא בצורה מאוד עדינה ומחבלת, אמר לי שאני לא יודעת מה אני מדברת, קילל קצת, שאני לא מבינה שום דבר, לא באוכל, לא בעסקים, אני לא יודעת להכין חביתה. והוא פשוט, הוא לא דיבר איתי כמה ימים, ממש לא דיבר איתי, ממש כעס. וכשהוא חזר מהעבודה, ביום נראה לי השלישי או הרביעי שאנחנו היינו ברוגז, מה כבר אמרתי? אז הוא חזר עם קופסה מלאה בכל מיני צבעים של פימו, זרק את זה על השולחן ואמר לי, את רוצה להפות משהו? הנה, תאפי משהו שאת יכולה להתמודד איתו. ועד היום הוא משלם את המחיר על הטעות הזו. אז באמת זה... מה? אני אוהבת את אבא שלך. לא, הוא באמת מדהים. וזה נורא מעצבן שהוא גם, הוא תמיד צודק בסופו של דבר. שזה הכי מרגיז, הכי מרגיז בעולם. אז באמת החומר הזה הוא גם חומר נורא כיפי, כי הוא נורא נורא מאפשר, ממש משחקים איתו כמו פלסטלינה, אפשר לצבוע אותו, הוא בא במגוון של צבעים, אני מכניסה הרבה פעמים פיגמנטים לתוך החומר עצמו, יש מלא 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 דרכי פעולה איתו, זה גם נורא מצחיק, כי עכשיו שאני באמת חושבת על זה, יוצא שכל הכלים שאני בעצם משתמשת בהם שייכים לאחד משני עולמות, או כלים של בישול, אני משתמשת מלא
בניילון נצמד, נייר כסף, מכונת פסטה, אני הופעה הכל בתנור בבית, כמו איזה עקרת בית חמודה, מכניסה את הפעות והבשר לזה. והחצי השני הוא כלים של רופאים, אני גנבתי מהרופא שיניים שלי אין ספור כלים. אני צריכה את זה. וכן, יצא ש... אני זכיתי באמת גם לעשות משהו שאני נורא נורא אוהבת, והוא באמת מרפא אותי באיזשהו מקום, אבל גם לגעת בשני העולמות האלה ש... אוי, זה סגירת מעגל, אני בכלל לא חשבתי על זה. אז זה. עכשיו, מתוך הסדרה הזו יצאה התחלה של עוד סדרה, שסתם אני אחלוק חלק ממנה, כי היא גם קצת מתעסקת בנושא הזה של מוות. זו סדרה שהתחלתי אחרי שסבתא שלי נפטרה, ופתחנו את כל הארונות שלה, ופשוט כמות האשים שיצאו משם, זה היה אחד הדברים הכי מפחידים שאני ראיתי בחיים שלי. אני זוכרת שהארון הזה, זה היה הדבר שהיה הכי חשוב לי בעולם באותו רגע. זה הדבר שרציתי להתנחם בו, כל הבגדים, הריח שלה, ופשוט לפתוח ולראות שכל הדבר הזה פשוט נאכל על ידי חיות רעות. זה היה קשה, ואשים באמת זו חיה נורא, היא לא מזיקה, היא לא רעה, היא לא עושה שום דבר, חוץ באמת לאכול את כל הזיכרונות שלנו, ולהזכיר לנו שהכל זמני, אין מה לאחז, זה לא יעזור, זה קרב אבוד מראש. ובאמת, בעזרת החומר הזה שנורא נורא מאפשר גם חיקויים של כל מיני מרקמים וטקסטורות, עשיתי מין... משחק כזה, אני חושבת. עוד פעם, זו הייתה עבודה מאוד לא מודעת לעצמה. אני לא חשבתי מה מסמל הצבע של האש והמראה של אדמה קצת בגוף שלו, למה הכנפיים הם מאור. זאת אומרת, אני לא יורדת לרזולוציות כאלה בעבודה שלי, אבל כן הדיבור הזה על להיות בתוך אדמה, לצמוח מחדש, להיות דבר אחר, גם העובדה שהחיה הזו בעצם שנוצרה לי, היא חיה שהיא לא יכולה לחיות, אבל היא גם לא מתה. היא לא דוממת, היא לא חיה, היא בדיוק המקום הזה באמצע. אז אלו עוד דוגמאות מהסדרה. זו הדוגמה האחרונה. זה באמת, כאן יש ציטוט ברוסית מהספר שאני הכי אוהבת בעולם, מאסטר ומרגריטה, אמן ומרגריטה, יש פה מישהו שקרא את הספר הזה? כל מי שרואה, זה הספר הכי מדהים בעולם. והספר מספר בעצם על השטן שמגיע למוסקבה ומתחיל לעשות שם בלגן, מצד אחד, ומצד שני יש פרקים מאוד כביכול מציאותיים על הסיפור של ישו. זה נורא מצחיק, מה שקורה עכשיו הוא לגמרי בדיוני, ומה שקרה בזמן של ישו, כל הפרקים מאוד ככה מסודרים. והציטטה הזו היא בעצם ציטטה שהשטן אומר למרגריטה, היא הגיבורה של הסיפור, הוא אומר לה, כאילו מין כזה, טוב, מה אפשר לעשות? בן אדם, the one who loves must share the fate of the one he loves. ונורא אהבתי את זה, מיוחד בהקשר של לאבד את סבתא שלי. אין מה לעשות, ברגע שאנחנו בוחרים לקשור את עצמנו לבן אדם, אנחנו קשורים לשני הצדדים. זה עוד עבודה מהסדרה. כל המאפיינים פה של התבליטים, אני חושבת שהם מאוד מתקשרים למומנטו מורי, לכל מיני באמת סמלים כאלו של מוות. אנחנו יכולים לראות הרבה פעמים תבליטים כאלו בקברים נוצרים, זה פחות קשור לעולם שלנו, אבל זה לגמרי היה קשור לתיקייה שלי בתיכון. אז זהו, מסיבת סיום. הקיץ אני באמת זכיתי להציג תערוכה בחלל הפרויקטים של גלרת רוזנפלד, וזו הייתה ממש מתנה בשבילי, בגלל שאני יכולתי בעצם לקחת איתי את הצופה לחוויה שהיא הרבה יותר גדולה מאובייקט בודד. זה הכניסה לחלל, זו העבודה. בעצם יצרתי מין כזה משתה כזה מפואר, אולי נטוש, אולי באמצע. הרעיון היה כל הזמן להעלות שאלות ולא לתת עליהן תשובות. ונורא נהניתי מהתגובות של אנשים, כי הבנתי שהצלחתי לביים בעצם את המהלך שרציתי.
הצבעים שבחרתי להשתמש בהם היו מאוד מוקפדים, פלטה מאוד מאוד נקייה ואסתטית. רציתי שאנשים יתפתו להתקרב. בעצם ממש, מבחינתי הצבתי להם ממש מלכודת, דבש כזו. ובאמת יכולתי ממש לראות את הרגע הזה שאנשים אומרים, אוי, זה נורא יפה, אוי, ואבוי, מה זה? זה מה שרציתי. והעבודה עובדת בכמה רזולוציות, אני לאט לאט אתקרב. אפשר לראות פה את הצלחות, את המערומים האלו, שגם יש פה חברה שהייתה שותפה לרכישה שלהם בשוק הפשפשים. הכלים האלו זמינים אם מישהו צריך. אבל באמת הרעיון של לעזוב איזה מין שולחן באמצע איזושהי פעולה, כשהפעולה היא מאוד מאוד לא ברורה. אנחנו מזהים את הסצנות האלו, אנחנו מזהים את האושר, את השפע. זה משהו שאמור נורא נורא לדבר חיים. וברגע שאתה מתקרב ואתה רואה באמת את הטקסטורות של הבשר, את העובדה שהשולחן הזה שהוא כאילו נורא שמח באיזשהו מובן, מדבר בשפה שהיא כל כך מורבידית, זה היה המקום שרציתי להוביל אליו אנשים. והכיף הכי גדול היה, זה שאחרי שהם כבר מתקרבים וחושבים שהם הבינו שזה שולחן שהוא לא חי ומת, הם רואים את כל החיות ששתלתי מפנים, רימות, חשופיות, תודה, שוב, אשים, נחשים, ובאמת, הניגוד הזה, שלי הוא היה נורא חשוב, בין עבודה שהיא נורא נקייה מצד אחד ואסתטית, לבין חוויה שהיא נורא מלוכלכת. גם כל מי שמכיר אותי יודע, כמו שאמרתי, שקשה לי לדבר על האומנות שלי, כי זה המקום שאין לי בו מילים, אז גם הרבה פעמים אנשים נורא נורא מופתעים מהעבודות שלי, כי אני נורא לא הבן אדם הזה, אני בלגניסטית, אני חסרת סבלנות, ואיכשהו שאני מגיעה לשולחן ואני אני, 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 אני ניגשת בסטודיו לעבוד, אני הופכת להיות איזה מין בן אדם נורא עמלני, דקדקן, פרפקציוניסט, אני לא יודעת מאיפה זה הגיע. זהו, זו עבודת הקיר שהייתה שם בחלל, מבחינתי הייתה איזה מין גם איזושהי סגירת מעגל. גם הרבה פעמים שאנשים הגיעו לתערוכה, אני נורא נהניתי לשמוע מה הם אומרים. כבר קיבלתי כל מיני פרשנויות, אנשים באו אליי ואמרו לי, נכון שאת טבעונית? נכון? זה עבודה על טבעונות. או שאמרו לי, נכון שזה בעצם מדבר על הקדמה ואיך שאנחנו הולכים להתחיל לפתח בשר שאפשר להצמיח אותו? ולמה אנחנו צריכים להרוג חיות? ואמרתי לכולם, נכון. אני לא... כי זה שם, זה לא קשור אליי. אני גם באמת מהאנשים האלו שמאמינים שברגע שכאילו הוצאת משהו ממך והוא כבר, כאילו זהו, חותכים את חבל הטבור, זה כבר לא שלי, כל מה שיש לאנשים אחרים להגיד, הוא רלוונטי בדיוק כמו מה שלי יש להגיד, זאת אומרת זהו, זה נגמר. אישות עצמאית נפרד, גם היה תייר אחד שבא ואמר לי, זה הנוף הישראלי. הכל פה כל כך קשה וצומח וזה, ארץ אוכלת יושביה ו... כן, כמה. ובאמת, הכיף הגדול שלי, ומבחינתי הניצחון בסדרה הזו ובעבודה, היה שפעם ראשונה בחיים שלי באמת יכולתי לשאול את השאלה הזו בעצם בכל רם, כאילו לדבר על הכאוס הזה ועל הפחד הזה, ולתקשר את זה עם אנשים בלי שהם ייתנו לי את אותו פרצוף כזה של... אלא שיהיה אפשר ממש... לחוות את זה ביחד ולשתף את זה עם אנשים. והעבודה הזו היא איזה מין גם סוג של מראה או פורמט כזה של דיוקן, אני לא יודעת, אבל איזה מין רגע כזה שהוא באמת מין מסיבת סיום, שאתה מסתכל ישירות על הדבר הזה, הוא לאט לאט משתחרר מאיזשהו דימוי, וזהו, אני חושבת שזו, כן, אני סיימתי. Thank you.